هذا يوم الانتصار وهذا يوم الحرية، هذا أجمل يوم نمر فيه، هذا يوم النصر ويوم التحرير. كل التحية للمقاومة، والله لو أبيدت كل غزة ما قتلوا فينا روح المقاومة، ما قتلوا فينا روح المقاومة في أصغر طفل منا. אני חושב שצריך להיות הפסקת אש, אני צריך ששתי הצדדים יירגעו ולחיות בשקט, וכל אחד רוצה את השקט שלו. ולדעתי מעשה נכון, אבל רק שעכשיו בגלל הפסקת האש הזה זה לא יגרום לחמאס שוב לפתוח עוד שנה-שנתיים במלחמה. מקווה מאוד שיהיה רגיעה.